Diouf, Mève, Lagboulot. כמובן, גבולות בכל דבר זה טוב ויפה ונכון, לא פעם. אבל כאשר אתה כבר יש לך כישרון, אתה למדת ואתה יודע מעבר לגבולות, אתה יכול להוסיף מה שנראה לך, וכדי זה שבעיני הכישרון שלך ובעיניך תצא יותר, לפעמים יותר מן המקובל וכמו שצריך שיהיה. אלה דוגמאות שהעתקתי ואני בחופשיות לא הלכתי אחד על אחד, אלא יחד עם הכישרון שלי והניסיון כמובן, עשיתי במהירות ועל פי איך שנראה לי ליופי, ולא אחד על אחד. בתור התחלה זה טוב להעתיק אחד על אחד, אבל עם הזמן לפתח לעצמך כישרון אומנותי ויצירתי. תלת מימד שבאופן דו מימד נראה יוצא מן הכלל. בהתחלה ציירתי יד, ושלא יצא משהו, אני הפכתי את היד הזאת לעץ עם ציפורים בהעתקה, יכול להיות. חלקית, כמובן. להיעזר בדפים ריבועים ועזר חיובי. נתחיל מהכיסא. הזה. אם יש, אז למה לא? לפי הגבולות שאני רואה מדף שמתחת, גם לאחר מכן את הכיסא הזה, לפי הגבולות מינוס פלוס, ועל פי המיקום לנכון. איך כל הזמן שבעולם יש לך זמן, כל הזמן שבעולם, והתשובה היא לא. אז מתי? למה לא מחר?
שמח לשתף ממני יוסי אלפא.